ילד, תוריד את הרגליים, אני רואה אותך, תוריד את הרגליים. זה די גבוה. אם התחבורה הציבורית בישראל הייתה לגמרי בחינם, האם הייתם נוסעים בה? אצל חלק מכם התשובה תהיה כן, אבל אצל רובכם התשובה תהיה לא. וזה לא במקרה. זה ככה בגלל שהמחיר של התחבורה הציבורית זה לא החסם הראשון שמונע מאנשים לעבור מהרכב שלהם לאוטובוסים. לכן הצעד של משרד התחבורה מהיום להוריד מעט את תעריפי התחבורה הציבורית, אני לא נגדו, אני בעדו. אבל אם מישהו מצפה שזה מה שהולך לפתור את בעיית הפקקים בכבישים, אז צר לי, זה לא הולך לקרות. יש כמה מקומות בעולם שכבר הפכו את התחבורה הציבורית להיות חינמית לחלוטין, למשל לוקסמבורג או בירת אסטוניה. והמחקרים מראים שהשימוש בתחבורה הציבורית גדל, אבל קצת. וחוץ מזה, האנשים שעברו לתחבורה הציבורית זה אנשים שקודם הלכו ברגל או רכבו באופניים, פחות נהגים שנוסעים ברכב. החוקרים מראים שהמחיר הוא החסם האחרון שעומד בפני אנשים ששוקלים אם לעבור לתחבורה ציבורית או לא. הרבה לפני זה צריך שהתחבורה הציבורית תהיה זמינה, לא רחוקה מדי, בלי יותר מן ההחלפות של קווים, ושתיסע במהירות סבירה. בשביל שאנשים יגידו לעצמם, אוקיי, אם אני אצא מהבית בשביל להגיע לנקודה שאני רוצה להגיע אליה, בתחבורה ציבורית או ברכב, זה ייקח לי פלוס מינוס אותו דבר. ואז הם ניסו בתחבורה ציבורית. כי בינינו, כבר היום הרבה יותר זול לנסוע בתחבורה ציבורית מאשר לנסוע ברכב, ואנשים עדיין נוסעים ברכב. בשורה התחתונה, אני לא נגד הרפורמה של משרד התחבורה, אני בעדה, זה צעד בכיוון הנכון. אבל אם יש אנשים שמצפים שזה מה שיפתור את הפקקים הבלתי נסבלים בכבישים, צר לי עוד ארוכה הדרך.